היום אנחנו נאמר מועד קטן דף ו, דף היום מוקדש לידי שרה ברלוויץ לכבוד בנה טני סלמן שעבר את מבחני הלשכה. והדף גם מוקדש לידי שירה חנה פישר לכבוד רבנית מישל וכל הנשים המדהימות שלומדות כל יום. אוקיי, אנחנו מתחילות את הדף לפני שנתחיל, דף משלהן, הפרק המאה, עכשיו יצא אתמול בערב, אז אפשר לצפות בהקדמה מעולה למועד קטן, אם לא הספקתם גם להקשיב להקדמה של דוקטור איילת ליפסין, גם הקדמה מצוינת, ובעצם שם הם דנות קצת בהשוואה בין חול המועד ושביעית שמופיע בתחילת המשנה הראשונה, ודנות בכל מיני עניינים מעניינים, אז מומלץ להקשיב. עכשיו אנחנו בעצם מתחילות מסוף הדף הקודם, אוקיי? אנחנו סטינו קצת מהנושא כי דיברנו על המשנה שדיברה על ציון קבר, ובציון קבר בעצם דנו בכל מיני דברים שאיפה, כאילו איזה סוג של מת אנחנו צריכים לציין, ואז אמרנו, זה תלוי בסוג של בית הפרס, דיברנו על בית הפרס, שיש בעצם ספק, זה שדה, אנחנו יודעים שיש שם מת, אבל יש כמה אפשרויות בבית הפרס. אחד זה, כן, שלא נדבר על שדה בוכין, שזה בעצם מקום שהיו מספידים את המת, ואולי יש חשש שנפלו עצמות של הבן אדם, אבל עכשיו אנחנו דנים באחד זה עבד בקבר, שבעצם היה קבר, אנחנו פשוט לא יודעים, כאילו מישהו נקבר שם, אנחנו לא יודעים איפה בשדה, אז צריכים לדון בכל השדה בדין ספק, וגם נחרש בקבר יש בעיה, כי בעצם היה שם קבר, מישהו חרש את השדה, עכשיו אין לנו מושג איפה העצמות, ואולי הוא ייגע בעצמות. אז יש הבדל בין שני המקרים, כי דיברנו על כך ששדה שנחרש בקבר, כבר אין את החשש משום אוהל, כי העצמות הן קטנות מדי, ואם הן קטנות מדי, הרי אין דין אוהל, רק אם יש רוב בניין, רוב מניין, השדרה, גוגולת, משהו כזה. ברגע שזה נחרש, כבר אין חשש כזה. ולכן אמרנו שלא צריכים לציין את הקבר, כאילו לא צריך לציין בית כפרות שכזה, בעצם לא צריך ציון, כי הציון זה בכדי שמישהו לא יעבור, אבל אין חשש שמה ייגע בהם, כאילו ואם זה סוג של בית הפרס, אם כהן עובר, כן, מה הוא עושה, הוא מנפח על יד ליד, או שהוא עושה עם הפה, או יכול להיות, כן, ראיתי בתמונות שהם משתמשים במניפה, שהוא בעצם עושה ככה עם המניפה, ובכך הוא הולך בתוך השדה. אבל בכל אופן אמרנו שזה לא צריך ציון קבר, אז הגמרא הביאה קושי. מה זה אומר? מצאנו ברייתא ששם כתוב, אם מצא שדה מצוין, ואין ידוע מה טיבה. זה תלוי אם יש אילנות, אנחנו יודעים שנחרש. אם אין אילנות, אנחנו יודעים שלא נחרש. ואז כתוב בעצם שם, שנחזור לרבי יהודה בעוד דקה, אבל בעצם נדלג עליו כרגע, ואז אמרנו, שהנה יש לנו ציון, יש לנו ציון קבר במקום שנחרש בקבר, אז רפה פענה זה לא בעיה, זה איפה שסיימנו אתמול, היי בשדה שעבד בקבר, זה ציינו, בעצם זה היה מקרה שעבד בקבר, אז ציינו אותו כי יש קבר מלא בן אדם שלם, ואחר כך נחרש, ובגלל זה הסימן כבר נמצא שם מלפני שנחרש, כן? יש לשאול קצת מה עשו עם הציון קבר כשזה נחרש, מה כאילו הלכו מסביב לציון, אולי משהו כזה. כנראה עוד מעט שלפעמים היו מציינים קבר עם איזשהו אבן גדולה, משהו כזה, אז אולי פשוט ישאירו את זה במקום. ואז הגמרא חשבה, אבל רגע, אם יש בה אילנות, אנחנו יודעים שנחרש בה, ואז אין חשש של אוהל מת, נכון? אני יכולה לעבור בלי לדאוג שאני דורכת או משהו, כן? אני יכולה לנפות, איך אומרים, כן, איזה מילים, אפשר, כן, לנפות, כן, איכשהו כאילו לעשות פו ולעבור בשדה, בלי לדאוג שאני נוגעת, כי אז אני מעיפה כל עצם של למעלה שם, אבל אני לא מודאגת ממה שמתחת. עכשיו, יש לנו שדה, אנחנו אמרנו עכשיו, עבד בקבר, היה בן אדם שלם, באיפשהו בשדה אנחנו לא יודעים איפה. ואז אנחנו אומרים, ברגע שיש אילנות, כבר לא אין לחשוש בכלל שיש רוב בניין, מניין, משהו של הגוף, של העצמות, כי אנחנו יודעים בוודאות שנחרש בקבר. זאת אומרת, מתחילה לשאול רגע, וליחוש דילמה אילנות מגבי וקבר מברי,
יכול להיות שהאילנות מבפנים והקבר מבחוץ אולי לא חרשו, כאילו יש לי שדה שלמה. יש אילנות אולי באמצע, ואולי מבחוץ, בשדה, בחלק החיצוני, יש קבר, ואולי לא חרשו שם. אז למה לא חוששים לכך? אז אומרים, זה כנראה לא הסיטואציה שמתארים, כדאמר אולה, כמו שאולה אמר במקום אחר, במסכת נדרים, הקשר אחר לגמרי, בעומדים על הגבולים, החנמי בעומדים על הגבולים. דרך אגב, אני רוצה לציין משהו מתודי, זה משהו שהופיע כבר בסוף מגילה כאן, בהרבה מקומות בשעס, ראינו את זה כבר כמה פעמים בימים האחרונים. זה סוג של תשובה, כשאנחנו מוצאים שמישהו ענה על שאלה במקום אחר, אפשר להביא את התשובה לכאן. Okay? הרבה פעמים, כשעושים את זה, אומרים, אז מה היה ההקשר שם? כאן הם לא שואלים ולא נדון בזה כרגע. אבל כמו שהוא אמר שם, שהעצים הם בגבול, כנראה גם כאן העצים בגבול, ואז אין את החשש שהגופה בחוץ, כן? ולא נחרש, כי בדיוק בגבולות יש את העצים. רשי אומר, רגע, אז אם העצים הם בגבולות, אז דיל מתומה מגבי ואילנות מברי. אולי דווקא חרשו את החלק החיצוני של כאילו הפינות של השדה הצדדים, ודווקא באמצע לא, ואם כן, שוב, הגופה השלמה נמצאת שם והיא תמה. אז אומרים, במסובכים, אז אפשר להסביר, לא מדובר כשהכל מפוזר, כל העצים מפוזרים בכל השדה, וכן אפשר לראות את התמונות שם בלינק עם התמונות, בעצם, כן, אבל אפשר, זה לא קשה לדמיין לעצמנו, כן, יש עצים בכל מקום. ואז ברור שאם יש גופה בשדה, דווקא חרשו אותה וזה נשבר לכל מיני חלקים, ואין לחשוש. והיא בית אמה, ואז אומרים, האמרן, הם מרחיקים ציון ממקום טומאה. גם יש דרך אחרת לפרש. אם יש ציון קבר, ממש ליד האילנות, הרי למדנו שמה, שאי אפשר להרחיק ציון מהמקום של הטומאה, כי אז זה מבטל את ארץ ישראל, נכון? ואז יש כל מיני מקומות שכהנים לא יכולים לעבור. אז בעצם הם אומרים, בגלל זה, ברור שאם יש ציון קבר, ממש ליד העצים, לא צריכים, כן, לא אומרים, אולי דווקא הקבר רחוק משם, ולא איפה שהאילנות, כי אז בשביל מה ציון קבר נמצא בדיוק כאן? אז לכן, אם יש ציון קבר ליד אילנות, יודעים בוודאות שנחרש בקבר. אוקיי, ולא קראתי את הסוף, שלא להפסיד את ארץ ישראל. עכשיו חוזרים למשהו שלא ממש דנו בה, שזה בברייתא היה כתוב שם, כי בואו נחזור לברייתא בסוף העמוד ב', והתניא מצא שדה מצוינת ואין ידוע מה טיבה, זה תלוי. יש באילנות, בידוע שנחרש בקבר. אם באילנות, בידוע שעבד בקבר. רבי יהודה אומר, כל עניין של ספק כשיש שדה בית הפרס כזה, עד שיש שם זקן או תמיד לפי שאין הכל בקיים בדבר. אוקיי? הוא בא ואומר, זה לא בחזקת נחרש שאנחנו צריכים להחמיר. אנחנו לא מניחים שנחרש השדה רק בגלל שיש אילנות, אנחנו צריכים זקן או תמיד חכה, בכדי להגיד לנו שזה המצב, שנחרש בקבר. עכשיו זה קצת מוזר, אוקיי? בואו נראה. רבי יהודה אומר, עד שיש שם זקן או תמיד, תמיד חכם מדובר, לפי שאין הכל בקיאים בדבר. אנחנו יודעים שרק תמידי חכמים או זקנים, הם אלו שיודעים בדבר הזה. Okay, אני לא הייתי חושבת כך, כן? ואולי לא בגמרא חשבו כך, ולכן הבאי אומר, אמר הבאי, שמע מינה, מה אפשר לדייק מכאן? אולי הוא מדגיש את זה, כי אולי לא היינו חושבים כך, צור ומרבנן, שזה בעצם תמיד חכם, דאיקה במטה, אם הוא נמצא בעיר, קומילי דמטה עלי רמיה, הוא אחראי על כל ענייני העיר, כי בעצם מתי, כן, אם מישהו חרש, אם מישהו חרש שדה שיש שם קבר, זה משהו שבדרך כלל לא הייתי חושבת שאלה שיושבים בבית המדרש יודעים על דבר כזה. בא הבאי ואומר, לא, דווקא תמידי חכמים אחראים על כאלה דברים, ולכן דווקא פונים אליהם אם יש שאלה לגבי הדבר הזה, ואם יש אילנות, בשדה שעבה בקבר, אנחנו לא יכולים להניח שנחרש בה הקבר
עד שאנחנו בודקים עם תלמיד חכם או זקנים, כי הם בעצם אלו שאחראים לשים לב, כן, הם צריכים זה יפה, הם צריכים להוציא את העיניים מחוץ לבית המדרש ולהבין מה קורה בשטח, כדי להבין כל ענייני העיר, בוא נגיד ההלכתיים, זה האחריות שלהם. אז יש אחריות על כל תלמיד חכם כאן בו. אמר רב יהודה, מצא אבן מצוין. אוקיי, עכשיו נראה כל מיני סיטואציות שמוצאים משהו, והשאלה, מה זה אומר מבחינת הקבר? איפה יש קבר, באיזה מרחק, אוקיי, וכל מיני עניינים. כי דיברנו שכל מיני כללים, כן? אנחנו לא מרחיקים את זה. מצד שני, מה אמרנו? זה חייב להיות קצת לפני הקבר, כי אנחנו מודאגים שאנשים, כן, מה יקרה? ראינו את זה אתמול, שהכהן יגיע, יתחיל לדרוך, פתאום יראה ציון וזה יהיה מאוחר מדי, אוקיי? אז עכשיו בא רב יהודה והוא אומר, זה לא בדיוק נכון. זה נכון אם עכשיו אנחנו פתאום, ואני כבר אקדים בכך, אחד מהדברים שקשים במסכת מועד קטן, זה לא מסכת כזה קשה, אבל יש דברים שקשים כאן. ומה הכי קשה כאן? שאנחנו לא מכירים הרבה תלוי במציאות בימיהם, ואיך היו הדברים, איך ציינו קברים, אוקיי? אנחנו לא יודעים. לא יודעות. אז בעצם כאן אנחנו נתחיל תוך כדי, וחלק מהבעיה זה גם הפרשנים לא הכירו בדיוק את המציאות. אז בעצם מה שאנחנו, התפקיד שלנו במסכת זה לא רק להבין את מה שנאמר בהלכות, אלא, הכל מבוסס על מקרים אקטואליים ומה היה בימיהם. אנחנו צריכים להכיר ולפעמים בגלל שלא מכירים יש כל מיני פרשניות שונות במה מדובר. מכאן אנחנו מתחילים להבין איך ציינו קברות. בעצם יש לציין אותם במשהו על הקרקע עצמה, כנראה עוד מעט ששמו סיד או משהו כזה, שזה בגלל שזה נמוך בקרקע, לא תמיד רואים את זה, כן? הדבר שעלה בראש שלי זה סימנים בטיולים, אוקיי? כן, אנחנו הולכים בטיול במסלול ויש סימון על הרצפה. עכשיו אנחנו, למה זה דוגמה קלאסית ומצוינת? כי אנחנו מכירות מקומות שאנחנו מטיילים, והסימן כבר כמעט ולא רואים, זה מטושטש, או זה לא, כן, ופתאום רואים, כן, לפעמים אנחנו מסתכלים, איפה הסימן, איפה הסימן, ורק כשמגיעים פתאום רואים. אז זה משהו שאולי יכול לעזור לנו להבין במה מדובר. עכשיו, בא רב יהודה ואומר, אם, כן, אני אגיד מה שהוא לא אומר, כן, מקודם, שזה בעצם, אם יש משהו שטוח ברצפה, זה מה שראינו אתמול, משהו על הקרקע, איזשהו סימן, צריך להרחיק את זה טיפה מהמת, לא יותר מדי, כי אז נבטל את, כן, נפסיד את ארץ ישראל, אבל כן צריך להרחיק טיפה שלא נבוא, כן, תמיד יש, זה מה שאנחנו נראה הרבה במסכת, יש משהו מושך לכיוון אחד ומושך לכיוון השני, מצד אחד לא רוצים להפסיד את ארץ ישראל, מצד שני אנחנו לא רוצים שכהן יתאמה, כן, ולא ידע מזה גם, אז מרחיקים את זה טיפה, וכן, ושם שמים את הסימה. אבל אם יש אבן מצוין, כן, בתמונות תראו שזה אבן ממש גדולה, Okay, שזה רואים מרחוק, אז תחתיה תמי, רק מתחת לאבן תמי. כי זה ברור, כן, שכולם יראו את זה מרחוק, ואין צריך להרחיק את זה מהעקב. שתיים, מה אם יש שתיים? Okay, יש אחד כאן ואחד כאן, מה זה אומר? זה אומר שמתחת לזה יש קבר, מתחת לזה, או אולי בין האבנים, כאילו שמו אבנים כדי לסמן שבין לבין יש קבר. אז איך נדע? אז הוא אומר ככה, אם יש סיד ביניהם, כי יש פס של סיד, כמו בסימני טיולים, ביניהם תמי, אז בעצם בין לבין זה תמי. ואם אין סיד ביניהם, ביניהם טהור. Okay? הסיד והאבנים, זה אומר, יש קבר באמצע. אם יש אבן ואבן, אנחנו מניחים קבר, קבר, אין שום דבר באמצע. ואף אגב דלקה, עכשיו הגמרא מתחילה לשאול, רגע. אמרנו שאם אין סיד ביניהם, אז ביניהם טהור. ואף אגב דלקה חורש, שוב, ויכוח, מה זה בדיוק חורש? בואו נלך לפי הפרשנות שחורש זה שטח שחרשו אותו, okay, ולמה זה יהיה משנה? והתניא, הרי כתוב בברייתא, מצא אבן אחת מצוינת תחתיה טמא. שתיים, okay, שזה המקרה שלנו, שתי אבנים, אם יש חורש ביניהם, ביניהם טהור. אם לאו, ביניהם טמא. הכל תלוי אם נחרש בין לבין. אם נחרש, אז אנחנו מניחים שטהור. אבל אם לא נחרש,
אז דווקא ביניהם תמה. אז אם הכל תלוי באם נחרש או לא נחרש, אז בעצם למה לא כתוב כך, כן, וכאן כתוב, בין, כן, אם אין סי ביניהם, אז ביניהם טהור, בלי החשש, בלי העניין לבדוק האם נחרש או לא נחרש. אז אמר רב פאפה, הוא אומר כך, כשאומרים שאין נחרש תמי, שזה במשנה שלנו לא משנה, אוקיי, אז הכה כשהסיד שפוך על ראשיהם ומרודה לכאן ולכאן. אוקיי, עכשיו, סליחה, איפה שכתוב בברייתא, אם יש חורש ביניהם טהור, סליחה, בברייתא שכתוב אם יש חורש ביניהם טהור ואם לאו ביניהם תמי, אז זה כשיש סיד שפוך על ראשיהם ומרודה לכאן ולכאן. זה בעצם שיש סיד על האבנים, ויש קצת סיד, כן, שלא לא פס של סיד יפה, אלא מבולגן כזה. עכשיו, כאן בא החורש, כן? כי לא בדיוק הבנו למה חורש, כן, לא חורש, כאילו למה אם יש חורש ביניהם, אז הכל טהור, ואם לא, אז לא. אז כאן הוא בא ומסביר. זה רק במקרה, כן? ואז מה שנאמר מקודם, רב יהודה, זה לא קשור לחורש. כי חורש זה רק כשיש סיד מפוזר ככה, היה סיד על האבנים וגם סיד מפוזר. עכשיו, מה הקשר עם החורש? אי איקה חורש ביניהם, אז ביניהם טהור. דאמר מחמת חורש הוא דאיקפא. אם חרשו את המקום, שוב, אמרתי כבר שיש הבדלים, מה זה בדיוק, יש חילוקי דעות, מה זה בדיוק חורש, כי זה לא בדיוק הפירוש הכי ברור ו-100%, אבל בואו נסביר איך שהם מסבירים. אם חרשו, אז מה קרה? האבנים שהיה שם סיד, נפל קצת בתוך כדי החרישה. ואז מה שאנחנו רואים סיד באמצע, זה סתם מהחרישה. ואז אפשר להגיד, כל הסיד שבאמצע, זה ממש מראה שביניהם טהור, כי זה סתם נפל מהאבנים. אבל, כן, דאמר מחמת חורש ידעיק פה. ואי לא, סיד דבני בני הוא, ותמה. אם לא נחרש בכלל, ואנחנו רואים, זה בדיוק מה שאמרתי, עם סימני טיול, לאחר זמן, אם לא מתקנים, מה קורה, כן, זה נראה מטושטש. אז כאן רואים סיד מטושטש, זה לא נפל מהאבנים, כי לא היה חרישה שגרם לסיד ליפול מהאבנים, אלא כנראה זה פשוט מטושטש עם הזמן, כאילו השתשטש, לא יודעת איך להגיד את זה, אבל בעצם עם הזמן זה כבר לא מופיע כמו שהיה מקודם, אז אפשר להניח שתמי. אז בעצם מה שרב יהודה דיבר, שלא היה סיד בכלל בין לבין. ואז הוא בעצם אומר, כן, שאם יש סיד ביניהם טהור, ואם אין סיד, אז תמי, כי אין סיד. אבל הברייתא הזאת, כשדיברה על חורש או לא, זה היה בעצם מקרה שהסיד נראה, אבל לא בדיוק נראה. אמר רבי אס, הוא מזכיר עוד מקרה, זה בעצם להוסיף לדברי רב יהודה, מצר אחד מצוין, מה אם יש בצד אחד, אוקיי, יש לנו שדה, ובפס אחד ליד הגדר או ליד סוף השדה, יש לי פס אחד, זה מצר, ומצר אחד מצוין, מצר אחד מצוין, אם יש פס של סיד, הוא תמה וכל שדה כולה טהורה. אומרים בטח מתחת לסיד, זה בעיה, כן? זה איפה שעמה, כל שאר השדה בסדר. אותו דבר אם יש שניים, יש על שני מצרים, אז הם תמאים וכל השדה כולה טהורה. שלושה, okay, ואז אולי היינו חושבים שזה בעצם שם גבולות מסביב, ונגיד שכל השדה אולי, אומרים לא, לא, לא. עדיין שלושה, הם תמאים בכל השדה כולה תורה. אבל ארבעה, ברגע שיש לי שדה עם ארבעה פסים של סיד מסביב לשדה, זה כבר הם תורים בכל השדה כולה תמאה. זה מעניין. מתחת לפס, זה כבר טהור. כי אנחנו רואים את הסימנים כאן כסימן למה שבפנים. אבל מה שמתחת לגבולות כאן, זה כנראה תמה, התהור, וזה רק בא להגיד שבאמצע, בכל השדה באמצע, תמה, אבל מתחת תהור. תאמר מר, הם מרחיקים ציום ממקום תומעה, שלא להפסיד את ארץ ישראל. הם אומרים בעצם, בגלל שלא מרחיקים ציון, זה הסיבה ששמו את הגבולות כאן מסביב, וזה אומר מה שבפנים, אבל מה שמתחת זה בסדר. עכשיו אנחנו סיימנו עם הנושא של הציון קבר, עכשיו נעבור לכיליים. אם זוכרים שבמשנה אומרים שבחול המועד יוצאים על הכיליים, במה מדובר? מדובר
אנשים כבר הזכירו, כן, ונראה את זה עוד שנייה, נקרא, אולי אפילו אני אחכה ונקרא את המשנה במסכת שקלים, המשנה הראשונה שאולי תזכרו, ואז נראה את כל העניין של הכליים, כי חבל להסביר את זה ואז לקרוא בפנים. אז יוצאים על הכליים בכל המועד, שאני אסביר עוד שנייה מה זה, והכליים בכל המועד נפקין, מה, בכל המועד? הרי רואים מינו, זה סותר משנה מפורשת במסכת שקלים. אז יש סתירה במשנתנו למשנה בשקלים. באחד באדר משמיעין על השקלים ועל הכליים. אוקיי, בואו נעשה מה שהם היו עושים. באחד באדר, זה למדנו את זה כאן לא מזמן גם במסכת מגילה, כשדיברנו על הקריאה לשקלים, אז פרשת שקלים, גם באחד באדר לא רק היו מודיעים לאנשים, צריכים להתחיל לתת מחצית השקל, גם היו מודיעים שזה הזמן שהדברים צומחים בשדות, צריכים להוציא את כל הכליים בשדות. ב-15 בו, כן, נותנים להם שבועיים, ואז אומרים, קוראים את המגילה בכרכים, אוקיי, זה אחד מהדברים שעושים, כן, בעיר מוקף חומה, זה אנחנו כבר יודעות, ויוצאים לקבץ את הדרכים, מתחילים להכין את הכל לחג פסח, שכולם מגיעים, לקבץ זה להוציא את הקוצים, ראינו את זה אתמול, ולתקן הרחובות ולמון המקוואות, כל הדברים שהזכרנו אתמול, כן, שצריכים לעשות, וכן, למה עושים את זה פעמיים? כי בעצם אולי ירדו גשמים, אולי יתייבש המקווה, יתייבשה המקווה. צריכים לתקן את זה שוב בעוד חודש, ועושים כל צרכי רבים, כן, מכינים את הכל לעלייה לרגל, אז זה עושים חודש לפני פסח, ומציינים את הקברות, גם ציון קבר היו עושים שם, ויוצאים אף על הכליים. אז כל שאר הדברים אנחנו מבינים, לפעמים הגשם משפיע, או כל מיני דברים שאולי צריכים לחזור על זה שוב. אבל יוצאים על הכליים, מה זה אומר? עכשיו בואו נסביר. יוצאים על הכליים זה אחרי שהם הזכירו לכולם אתם צריכים לעשות. אחר כך בית הדין היה שולח שליחים לטפל במי שלא עשה, ונראה מה שהם היו בעצם עושים, כרגע נניח שהם בעצם הולכים לשדות, שליחי ביתים, כן, לא תפקיד שהייתי רוצה, והיינו נכנסים לשדות, והיו בעצם מוציאים, עוקרים את כל הכליים שיש. אז אם אני רואה שני דברים שצומחים זה ליד זה בשדה שלך, אם את לא טיפלת בזה, אני נכנסת ומטפלת, אוקיי? זה התפקיד של שליח ביתים. אז עכשיו אומרים, אם יצאו כבר 15 באדר, למה חוזרים בכל המועד פסח? הרי כבר יצאו לפני חודש. רבי אלעזר ורבי יוסי בר חנינא, שניהם נותנים תירוצים, אחד אמר קם בקיר, קם באפיר, אחד אמר, יש דברים עכשיו, מתי רואים את הכליים? זורעים זרעים, ורק רואים את הכליים כשמתחיל לצמוח משהו. אז יש דברים שצומחים כבר באדר, יש דברים שרק צומחים כן, מאוד מתאים לט"ו בשבט שהיה אתמול, כן? מתי יוצאים הצמחים? אז, או תדבב באדר, או יש דברים שרק יוצאים בניסן, זה אלו שם האחרים, זה האפיר. וחד אמר, כאן בזרעים, כאן בירקות. זה לא כאילו התפועה, ויש את החלק הראשון של התפועה שיוצאת, והחלק השני, לא, זה ההבדל בין תפועה שיוצאת מוקדם יותר, לבין ירקות שיוצאים מאוחר יותר, אוקיי? אותו סוג של תשובה. אמר רבי אסי, אמר רבי יוחנן, לא שנו אלא שאין ניצן ניכר, אבל ניצן ניכר יוצאים עליהם. כל התאריכים האלו זה רק אם לא ממש רואים משהו ניכר. אבל אם בוא נגיד אני שליח ביתים ואני עובר ברחוב ורואה ניצן יוצא כבר, אני יכולה להיכנס ולטפל בזה באופן מיידי. עכשיו שואלים, רגע, מה שנה בחולו של מועד דנפקינה? עכשיו יש בה סוגיה ממש מעניינת. הם מבינים כרגע, עד עכשיו לא הבנו את המשנה שחייבים לעשות דברים אלו בתאריך חול המועד ספציפית, זה שמותר, כן, מותר להשקות בית השלחין, מותר לציין כפרות אם יש צורך, מותר זה וזה בסדר. שם מבינים שיוצאים על הכליים, הם אומרים, זה התאריך, כמו ש-15 באדר, זה היום שהיו יוצאים על הכליים באדר, על הדברים המוקדמים יותר, דווקא בחול המועד היו השלחי ביתים יוצאים לעבוד. אז אומרים, למה דווקא בחול המועד? למה שלא נעשה את זה שבוע לפני פסח, שבוע אחרי פסח? מה, שנבחר ספציפית בחול המועד? כן, דיברנו שרוצים למעט במלאכה וכו'. מה פתאום שליחי בית דין עובדים דווקא בימים אלו? אז אמר רבי יעקב, אמר רבי יוחנן, משום שכר פעולה דמוז לגבם. דווקא
המחירים לעובדים באותם ימים הם דווקא נמוכים, אוקיי? ובגלל שהמחיר למצוא מישהו לעבור בכל המועד הוא נמוך, זה כנראה הסיבה כאילו אפשר להביא פועלים בזול. ובגלל זה התירו, אוקיי, מעניין, שהשליחי בית דין אנחנו רוצים למצוא אנשים שיעבדו בזול, אוקיי? עוד שנייה נראה למה. ולכן, בגלל ששכר פעולה בזול, אוקיי, למה, מה הסיבה? מה שאומר לפי שאין עוסקים במלאכה בחודש המועד, ולכן זה יותר קל למצוא פועלים בזול. הייתי אומרת הפוך, כן? כי בימינו, כן, בימינו במיוחד, הם עובדים ביום חופש, כן, מקבלים יותר משכורת. אוקיי? אבל דווקא הם, זה היה הפוך כנראה, כן, למרות שזה לא הגיוני מבחינה כלכלית, כן? אם יש פחות עובדים, אבל יכול להיות שגם כמעט אף אחד לא עובד, ולכן אם מישהו רוצה לעבוד, אז הוא מוכן לעבוד בפחות שכר. אני מניחה שזה ההיגיון. ואומרים, אוקיי, אז מה, למה חשוב שהם יעבדו בזול? אז עכשיו, אמר עזבי, ויתם הרב משאי, שישמע מינה, כי יבינה לו שכר, מתחומת הלשכה יבינה לו. חזרה למסכת שקלים, תחומת הלשכה זה השקלים, כן? מי משלם בעל השליחי בית דין? כנראה, כן? את בסדר שלך, לא מטפלת בקהיליים. עכשיו, צריכים להביא שליחים בכדי להוציא את הקהיליים שלך. מי משלם? את משלמת? או, כן, האם אנחנו מחייבים אותך, או לא, הכסף בא מתחומת הלשכה. כנראה הכסף בא מתחומת הלשכה. תאיסר כדעתך מידית הוא יבין עלו, אם אני מחייבת אותך על זה שאני הוצאתי, כן, קהיליים מהשדה שלך, הרי מה נפקא לך מיניו? כל כמה דבעיו, ליתן לו. הרי אני יכולה לגבות כל מחיר שאני רוצה. פועלים ביוקר, כן, אני אגיד, זה אחריות שלך, לא טיפלת, תני לי את הכסף. זה שאנחנו מחפשים ומתירים, כן, זה משהו מדהים, אבל עכשיו אנחנו מבינות, זה בכדי לשמור על הכסף של תרומת הלשכה, אנחנו רוצים להביא פועלים בזול, אז דווקא עושים את זה בכל המועד. כן, שזה כל כך מעניין, כן, ממש הפוך ממה שראינו עד עכשיו, אנחנו רוצים למעט כל הזמן במלאכה. אולי גם המלאכה הזאת זה לא קשה מדי, למרות שקשה אולי פסיכולוגית, כן, להיכנס לשדות של אנשים אחרים, אבל זה לא עבודה ממש קשה, זה לא עבודות בשדה, אני פשוט עוקרת, כן, ועוד שנייה נראה שהם אפילו לא עשו את זה. אז לכן דווקא עושים את זה בכל המועד. ועד כמה? מה השיעור של קהיליים? אז אנחנו רשמו ביצחק, כאילו שצריכים להוציא. כאותה ששנינו, כל שעה שיש בה רוב הזרע ממין אחר, ימעט. אם יש רוב הזרע, אוקיי, בעצם יש שדה של בית שעה, אוקיי, סליחה, שזרעתי שם שעה של זרעים, ואם יש רבע קו, שזה 1 מ-24 שעה, אוקיי, אז 1 מ-24 לשעה עצמה שנמצאת, אם יש לי שיעור שכזה, ימעט, אני צריכה להוריד את זה, זה חייב להיות פחות מ-1.24, אז זה כבר לא יהיה קהיליים. עכשיו יש להם בעיה עם המילה ימעט. ימעט זה אומר שאני כשליח בית דין צריכה להיכנס ולהוציא את מה ששם כדי להוריד את האחוזים, כן, לפחות מ-1.24. יש כמה דרכים לפרש, אני לא נכנסת לפרטי פרטים, יש אולי קצת דרך שונה, שאני חייבת להוציא את הכל, אם זה בשיעור הזה, אוקיי? או שאני רק צריך למעט את זה שזה יהיה פחות מהשיעור הזה. והתניה, הרי כתוב בברייתא, כינו שיהיו מפקירים כל השדה כולה. אני רמזתי לזה לפני כן, שזה לא שהם עוקרים, אלא הם פשוט מפקירים. אני אשליח בית דין. עכשיו ממש רואים שאני לא צריכה לעשות עבודה קשה. אני צריכה לעשות, כן, להסתכל על כל השדות. אם אני רואה קהיליים בשדה שלך, אני מפקירה את כל השדה, אומרת, השדה שלך הפקר, כל מי שרוצה יכול להיכנס. אז עכשיו, אם כתוב ימעט, אז למה כתוב כאן, מפקירים את כל השדה, אני לא ממעטת, אני לא מוציאה את זה, אני פשוט אומרת, השדה שלך הפקר. אז אומרים, לא קשה, כאן קודם תקנה, כאן אחר תקנה, היו שלבים שונים, ובואו נראה. וזה גם מאוד מעניין. דתניא, בראשונה היו עוקרים, ומשליחים לפני בהמתן. בעצם מה היה קורה? בהתחלה, בשלב הראשון, אני אשליח בית, הייתי נכנסת ומוציאה את הקהיליים, עכשיו, זה לא אמור להיות טרחה שלי להוציא את זה לזבל, כן? אני משאירה את זה בשדה שלך. אז, כן, כל העניין תזכרו, שאת לא טיפלת בשדה שלך, בקהיליים, ואני עכשיו צריכה לטפל בזה במקומך, כשליחת ביתי.
אז מה היה קורה? אם היית רואה שאני עשיתי את זה, כן? מה היית אומרת? לא שווה לי להוציא לבד, כן? כי עכשיו היו בעלי בתים שמחים, שתי שמחות. אחד, שמנקשים להם שדותיהם. הנה, מעולה, את עשית את הפעולה שאני לא אוהבת, כן? מנקש את כל העשבים שאני לא רוצה בשדה. שליחת ביתי נעשתה את זה בשבילי, איזה מדהים. ואחד, של משליחים לפני בינתם, ועכשיו יש גם אוכל לבימה שלי לאכול, כי עכשיו הוצאת את הכל, שמת את זה בשדה בערימה יפה. והנה, הבהמות ייכנסו לשדה ויוכלו, מעולה. אז בעצם יורד המוטיבציה של הבעלים לטפל בזה, כי יודעים ש-15 באדר, ואם זה צמח אחר כך ב-16 בניסן, יגיעו שלחי ביתים, יטפלו בכל בשבילי, אני לא אעשה כלום. התקינו, אז שינו את המצב, ובואו נראה אם זה עבד. התקינו שעוקרים ומשליחים על הדרכים. אז בעצם, תפתיד של שליחת הביתים, או שליחי ביתים, כן, הפך להיות קשה יותר, היו צריכים לעקור ולהביא את זה למקום אחר, כן? על הדרכים, כדי שהבהמות לא יוכלו, ולפחות לא תהיה את הבעלים, לא יהיו שמחים על הדבר הזה, אז יהיה קצת הפסד בשבילם, כי לא יהיה אוכל לבהמות, ועדיין יהיו שמחים שמחה גדולה, אבל שמנקשים שדותיהן, הרי הם עדיין מנקשים את השדה בשבילם. אז גם, כן, יגידו בסדר, אז הפסדנו קצת, אבל עדיין מישהו עושה עבודה בשבילם. אז בסוף התקינו בגלל הבעלי בתים שנהנו מכל העבודה של השליחי ביתים, התקינו שיהיו מפקירים כל השדה כולה. ולכן כשכתוב בברייתא ימעט, זה היה לפני התקנה שבאמת היו ממעטים. ורק אחר כך היו מפקירים את כל השדה. משנה הבאה. נראה מחלוקת רבי אליעזר בן יעקב לבין חכמים. Okay, יש כאלה רשי ואחרים, אני חייבת להדגיש, אני שכחתי להגיד את המסכת המסכת, הרשי כאן במועד קטן, זה לא רשי, אוקיי? Okay? זה איזשהו כתב יד שמיוחס לרשי, אבל רובם אומרים שזה לא רשי, אוקיי? Okay? זה לא הרשי שכתב את כל הפירושים, פירוש רשי, אוקיי? Okay? לפעמים זה קורה, יש מסכתות כאלה, מועד קטן זה ככה, אז הכתב יד רשי, איך שנקרא לזה, אני עדיין נקרא לזה רשי, אבל שתהיו שזה לא רשי, זה כאילו הופיע כרשי. הוא טוען ששיטת חכמים כאן, אוקיי, נראה שחכמים מתירים כל מיני דברים שרבי אליעזר בן יעקב לא מתיר, הם אומרים, אם תזכרו בדף ב', למדנו שדווקא בתוספתא ובברייתא מופיע שיטת רבי מאיר, שמקל בשדה הבר, נכון? יש שדה בית השלחים ובית הבר. בית הבר זה שדה שבדרך כלל חי על גשמים. ולכן אי אפשר להשקות, אבל דווקא רבי מאיר התיר להשקות אפילו בחול המועד, ואם כן, הם אומרים שהחכמים שמתירים כאן זה כנראה רבי מאיר, אוקיי? לא כולם מסכימים עם זה, וזו נקודה חשובה, כאילו אולי נקודה חשובה להלכה, אבל, וגם עוד עניין שרבי אליעזר בן יעקב אומרים ששיטתו קו ונקי, ובעצם לפעמים פוסקים כמותו לעומת שיטת חכמים, ודווקא כאן לא פוסקים כחכמים, אלא כרבי אליעזר בן יעקב שמחמיר. רבי אליעזר בן יעקב אומר, מושכין את המים מאילן לאילן, ובלבד שלא ישקע את כל השדה. אם יש לי מים מתחת לאילן אחד, אני יכולה לעשות אמה בין אחד לשני, או לפתוח, יש ויכוח, האם זה לבנות, לחפור אמה, או רובם אומרים, זה כשיש אמה תעלה בין לבין, ואני פשוט פותחת את זה, כדי שהמים יזרמו לאילן השני. אבל אסור לי להשקות את כל השדה, אני לא יכולה, יש כאלה שאומרים אפילו להרים, כן, לעשות כזה, כן, אני לא התכוונתי, אבל כן, איכשהו שזה יגיע לכל השדה, כי מדובר כאן בשדה הבעל, שלא צריך השקיה, רק האילנות צריכים. יש ויכוח בכלל, וזה מעניין גם מבחינת, כמה ידע היו לחכמים, כאילו האם אילנות צריכים, היו כאלה שאמרו, אילנות דורשים המון מים, יש כאלה שאמרו, לא, זה דווקא לא דורש הרבה מים. כן, אני יודעת, בגינה שלי הם דווקא צריכים פחות מים מאשר דברים אחרים, אבל לפי זה זה נשמע, לפי הפשט, שדווקא אילנות צריכים הרבה מים והשדה פחות, זה גם אין לי שדה של תפועה, אז אני לא יודעת באמת להשוות. וזרעים שלא שתו לפני המועד, לא ישקם במועד. אם זה זרעים שלא רגילים לקבל מים, אולי הם כן צריכים, אבל לא רגילים לקח בדרך כלל חיים על חיי גשם, כאילו על הגשמים, אז לא ישקם במועד, אסור להשקות אותם במועד. וחכמים מתירים בזה ובזה, מהפשט זה נשמע, למרות שיש כאלה שמסבירים את זה קצת אחרת, אבל שחכמים מתירים גם להשקות את כל השדה, וזה לפי השיטה ש...
אמרתי, כרבי מאיר, שאין בעיה להשקות שדה בית הבעל, וגם מותר להשקות אותם במועד, אפילו אם לא שתו לפני המועד. כי מדובר כאן כנראה בשדה שצריך מים, אבל רגילים לחיות על מי גשמים, אוקיי? ולכן מתירים. אמר רב יהודה, אם הייתה שדה מתוננת, מותר. אוקיי? הוא בא להגביל דברי רב אליעזר בן יעקב שמחמיר ואומר, אבל אם זה היה לך ואז התייבש, אז מותר, זה שדה מתוננת, אוקיי? זה בעצם כן שדה שהיה לך, אבל התייבש, אז אנחנו מתירים. בגלל שזה בדרך כלל כן דורש מים ועכשיו התייבש, אז מתירים. תניא נמי הכי, גם ברייתא לחזק, וכנראה כל מיני דברים אחרים, אבל בעיקרון אנחנו מחפשים את המשפט שמדברת על שדה מתוננת. כשאמרו אסור להשקותם במועד, לא אמרו אלא בזרעים שלא שתו מלפני המועד. אבל זרעים ששתו לפני המועד מותר להשקותם במועד, כן? זה שוב, האם הזרעים רגילים לקבל מים או לא רגילים? אם לא רגילים שאני אשקה אותם, אז לא צריך ואי אפשר. אבל אם רגילים לקבל מים, אולי זה שדה בית הבעל, אבל רגילים להשקות את השדה הזאת, כאילו שבעיקרון יכול לחיות על מים, על מי גשמים, אבל אני בדרך כלל כן רגילה להשקות, בנוסף, אז הזרעים כבר התרגלו וחייבים את המים הזה. זה עניין של הרגל. כי הם רואים שלא רק בני אדם, כן, יכולים להתרגל לדברים מסוימים, גם אפילו תפועה. אז מותר להשקותם במועד. זה לא חשוב לענייננו, חשוב לענייננו, זה המשפט הזה. אם הייתה שדה מתוננת, מותר. אוקיי? שזה מה שחיפשת. עוד עניין שמזכירים בברייתא, ואין משקים שדה גריד במועד. אם השדה התייבשה, אז לא משקים אותו במועד. וחכמים מתירים בזה ובזה. שוב רואים, שכנראה כל החלק הראשון היה רבי אליעזר בן יעקב, והיה מוזכר שם שדה מתוננת. מותר, שזה רב יהודה, כן, שהוא מוכיח מכאן, ו... כן, כאן רואים שחכמים מתירים בכל הדברים שרבי אליעזר בן יעקב החמיר. ועכשיו נדייק משהו מהברייתא, אמר רבינה, מנושא אחר בברייתא, מהשדה גריד, שמע מינה, היי תרביצה, שרי לתרבוצה בכל הדמועדה. אם יש לי גינת ירקות או משהו כזה, איזשהו גינה, מותר להרביץ בכל המועד, להרביץ זה לזלוף מים לשם, אוקיי, לא לשפוך המון, אבל לזלוף מים. איך אנחנו לומדים כך? למרות שאני כבר רגיד, יש כמה כאלה שמפרשים את המשפט הזה בצורה אחרת, שזה בא להקשות, אבל נפרש את זה ככה. שדה גריד, מי טיימה, דאף למש ולחורפה, החנמי אף למש ולחורפה. הרי למה שדה גריד, בעצם לפי חכמים הם מתירים, כי תלוי גם איך מפרשים, מי שעשר, שזה רבי אליעזר בן יעקב, מי שהתיר, אז אם נלך לפי הגישה שרבינו הולך לפי חכמים, הוא אומר, למה מותר? בגלל שמה הוא עושה בשדה שהתייבשה, הרי הוא בעצם גורם לדברים, אנחנו מדברים על שדה שכנראה יכולה לחיות אחר כך אם נשקה אותו, אבל בגלל שאנחנו מקדימים שהדברים יצמחו יותר מהיר אם נשקה את זה עכשיו, אז גם אם הגינה שלי, אני יכולה לזלוף מים כי זה יגרום לדברים לצמוח לפני, ואם כן כאילו מוקדם יותר. ואז זה לפי חכמים, זה מספיק בכדי להתיר השקיה. כן, זה לא בדיוק דבר העבד, אבל זה סוג של דבר העבד, כי זה יגרום לדברים לצמוך יותר מהיר. אז הם מתירים. תנו רבנם, מרביצים, אם כבר אנחנו מדברים על מרביצים, מרביצים שדה לבן בשביעית, אבל לא במועד. לפי הברייתא הזאת, מותר להרביץ שדה לבן, כן, זה סוג של שדה, בשנת שמיטה, אבל לא בכל המועד. כן, זה לא גינה, זה שדה כבר. כן, גינה גם זה פחות עבודה, כן, יש את כל הקריטריון, זה האם זה נחשב דבר עבד, האם זה תרחה, זה לא תרחה כזה גדולה, אבל, כן, בשדה לבן זה דווקא בעיה, אבל עושים את זה בשביעית, אבל אסור במועד, כן, כי שוב, בשביעית אין עניין של תרחה, יש כמה דברים בשביעית ששונים מהמועד, אחד זה אין עניין של תרחה כל כך, ודבר שני, זה שנה שלמה, אז כאילו זה משהו אחר מלחכות שבוע, אז לכם מכירים כאן, אבל לא במועד. והתניא, אבל רגע, יש ברייתא שאומרת, מרביצים בין במועד, בין בשביעית, גם בגן. אז מה פתאום? אז אמר רב הונא לא קשיא, הרב אליעזר בן יעקב, הרבנן, הוא אומר, תירוץ, כן, הוא אומר, זה די פשוט. מי שהתיר זה חכמים, מי שלא התיר זה הרב אליעזר בן יעקב שמחמיר. תניא אידך, עוד ברייתא, מרביצים שדה לבן ערב שביעי כדי שיצאו ירקות בשביעית. ולא עוד אלא שמרביצים שדה לבן בשביעית כדי שיצאו ירקות למוצאי שביעית. כאן הם אומרים, מתי זה מותר? אם
צריך שמשהו יהיה לו בשנת השמיטה. אז או שמשקים לפני כדי שיצמח בשביעית, או שאנחנו, זה יוצא בשביעית, כן, ואנחנו רוצים להשקות את מה שכבר צמח בשביעית, ורוצים שזה יצמח יותר אחרי שנת השמיטה, ואז בעצם אפשר לעשות את זה בשביעית, סליחה, זה בשנת שמיטה, כדי שזה יצמח לאחר שנת השמיטה. אז צריכים שלא שני הדברים, לא הזילוף וגם הגידול, יהיו בתוך שנת השמיטה, ואז מותר. כן, הדבר האחרון להיום זה דווקא די קל, צדין את האישות ואת האחברים, האישות זה סוג של חפפרת, ואת האחברים מסתה האילן ומסתה הלבן, כדרכו בבועד ובשביעית, כן, סתה לבן זה סתה תפועה. אז אפשר לעשות גם כשיש אילנות, גם כשיש תפועה, בצורה רגילה לא צריך שינוי, זה מזכיר לנו עניין של שבת, כן, שעושים דברים בשינוי, אפשר גם במועד גם בשביעית לצוד אותם, אוקיי? בשביעית ברור שמותר כי זה לא עבודה, כאילו זה לא עבודת השדה, אבל במועד אולי זה טרחה יתרה, אבל בגלל שהם מקלקלים את השדות, אז מותר, כי זה דבר העבד. חכמים אומרים, מסתה אילן כדרכו, ומסתה הלבן שלא כדרכו. סתה הלבן זה לא כזה מסוכן לדברים לצמוח, ולכן מתירים רק בשינוי. ומקרין את מקרין את הפרצה במועד, אם יש איזושהי פרצה בחומה של השדה, אפשר בעצם לתקן או בגינה, ובשביעית בונה כדרכו, אוקיי? כאילו אפשר בשביעית לבנות אפילו חומה, כי זה לא, כן, שוב, זה לא עניין שתוכה יתרה, זה לא בעיה בשביעית, דווקא במועד אי אפשר לבנות את זה מתחילה, אבל כן אפשר לתקן פרצה. אז הגמרא שואלת מה אישות, אני כבר הסברתי לכם, אבל הם מפרשים את זה בצורה כזאת, אמר רב יהודה, בריאה שאין לה עיניים, איך אנחנו יודעים שזה בריאה שלא רואה, רואה, אמר רב יהודה, אמר רב בר שמוע, ואיתי אמר רב ירמיה בר שלמיה, מה איתך? מוצאים את זה בפסוק בתהילים. כמו שבלול, תמס יהלוך, שזה הוא ימס, אם נוריד את הזה של השבלול, הרי הוא ימס, נפל ייפול אשת בעל חזו שמש. וככה ייפלו האשת, שזה האישות, שלא רואה את השמש, כי הוא לא יכול לראות. תנו רבנן, עוד ברייתא בעניין, צדים בכל המועד, לא כתוב מועד, אבל זה הכוונה, את האישות ואת העכברים מסתה הלבן ומסתה אלן כדרכו, ועוד דבר שמותר לעשות, מחריבים חורי נמלים. אז כיצד מחריבים, איך עושים את זה? כאן נמלב משהו לגבי נמלים, ובזה נסיים להיום. רשב"ג אומר, מביא אפר מחור זה ונותן לחור זה, נותנים, מוצאים חור עם נמלים, מביאים את החור, את האדמה, הקרקע לחור, של הנמלים האחרים, והם חונקים זה את זה. אוקיי? תואר איזשהו מצב שבעצם אם מביאים נמלים שהם לא מכירים ואפר שהם לא מכירים, הרי זה יגרום לנמלים מזה ונמלים מזה לחנוק זה את זה, כאילו הם לא יוכלו לחיות עם הריח של משהו לא מוכר להם. יש בזה אמיתות. אמר רבי ירמיה בר שלמיה משמד אביי, והוא דקאי בתחי עבר דינארי, והוא דלקה גישרה, והוא דלקה גמלה, והוא דלקה מצרה. אומרים, זה רק בתנאי שהם גרים רחוק מעבר הנהר, ואין גשר שמגיע למקום השני, אין אפילו נסר, ואין אפילו מצרה, כאילו עוד סוג של חבר שהם יכולים להגיע מהחבר לצד השני, אלא שני עברי הנהר שהנמלים לא יכולים להגיע מצד אחד לשני, ואז במקרה הזה הם לא מכירים ויחנוקו זה את זה, ולא אם זה בעצם כן, קרוב מספיק שהנמלים יכולים להגיע, אז זה לא יעבור, אוקיי? הפטנט הזה שתדעו, אם פעם תנסו לעשות כזה דבר, שתדעו בדיוק איך. טוב, זהו להיום, נמשיך מחר, שיהיה יום טוב לכולם.